יש משהו יציב, מתמשך ונוכח תמיד בחוויה שלי. האמת שבא לי לבכות. כי כן, יש לי חוויה כזאת הרבה. זאת חוויה, אפשר להגיד, היא חוויה שמחברת אותי הכי רחוק אליי, אולי אפילו אל התינוקות שלי. כאילו, זו חוויה לא משתנית. זו תחושה של יציבות שאני אותו יציב, אותו נוכח, אותו זה מלפני 70 שנה, נכון? אני בת 71. וזו חוויה מאוד נוסחת ביטחון. היא משמחת והיא עדינה והיא אינטימית. והיא גם חוויה ענקית. היא לא רק, היא גם אינטימית מאוד פרטית, אבל היא גם חוויה מאוד ענקית. היא כמו האוקיינוס, היא כמו הכוכבים בלילה, כאילו. וזה לא, זה כאילו, נגיד הכוכבים בלילה זה יותר גדול משהייתי תינוקת, אבל לא, זו אותה איכות, זה לא משנה, הגודל לא משנה, זה אותה איכות של תחושת קיום, נוכחות, ובמובן הזה אני חושבת שהיא אפילו חוויה שמחברת אותי לדורות עברו. שהיא לא רק קשורה לחיים הפרטיים שלי מהרגע שהגחתי מהבטן של אימא שלי, אלא שהיא מחברת אותי להיות שלי לא גלגולים שלי, אלא הנוכחות שלי בעולם באיזשהו אופן שהייתי נוכחת. אני לא יודעת, אני אף פעם לא יודעת מה יהיה הלאה, אבל אני מאמינה שזה נוכחות יציבה, שהיא קיימת כל הזמן. אז כן, זאת חוויה. ולמה אני אומרת בא לי לבכות? כי בכי זה משהו שממוסס, שמפרק, נכון? אתה מוחזק, ופתאום אתה בוכה. ואתה בוכה כי אתה לא מצליח להחזיק, או כי משהו רוצה להשתף. אז זאת חוויה מהמקום הרך הזה. כן. היא לא חוויה קשה, היא חוויה רכה. של רכות, אבל לא רכות במובן דייסתי, אלא רכות במובן כמו שהאור של הסתיו הוא רך על העצים. נכון? רכות מהסוג הזה. אז זאת החוויה. אני אקריא לך כמה אמירות של איכויות, שהן אולי כן ואולי לא בנות לוויה קבועות שלך. שלווה או דממה או שקט הן בנות לוויה קבועות שלי. בעומק אני בן אדם שמחובר לדממה. אני חושבת שהתנועה הזאת היא דממה. מעניין. התנועה, כמו שהיא תנועה, היא גם דממה, זה מאותו איכות. הדממה היא לא דבר סטטי בשבילי. ברמה היותר יומיומית, אני לא יכולה להגיד שאני בן אדם שקט. אני בן אדם פעיל, אני בן אדם שמונע, שצריך לזוז, צריך לעשות. כן. אבל בעומק אני כן מרגישה שאני מחוברת לדממה. אני חשה, למשל עכשיו, אני יכולה לחוש את הדממה, דממה קוסמית, כאילו. אני יכולה לחוש את הגופים שלנו בדממה, את הצמחים האלה. כמה אמירות
על עצמיות, על איך את תופסת את עצמך. אני יודעת שאני יותר מאשר הגוף, האישיות והביוגרפיה שלי. כן. זה נגיד, אם אני אגיד, אני הדממה, זה אני יותר מהגוף, מהאישיות ומהביוגרפיה שלי. כי באמת אני מרגישה את זה לפעמים. שכן. הגוף, האישיות והביוגרפיה זה לבושים שלי. אבל אני לא... זה לא גבולות הגזרה שלי. יש הבדל גדול בין אני זה מי שאני, ואני מודעת לדממה, לאינסוף וכו', לבין אני הדממה שאמרת. מה מאפשר לך לומר אני הדממה? כי זאת האמת. שהדממה מדברת. הדממה מדברת את עצמה דרך האמצעים האלה. כן. דרך הפריזמה הזאת. הדממה מדברת את עצמה דרך כל המופעים האלה שאתה רואה, דרכך, דרך הצמחים, דרך התינוקות, דרך ואתה... זה רק שאתה מפריד את עצמך, אתה עושה משהו על מנת להפריד את עצמך. אבל בטבע, בקיום הנכון, בקיום האמיתי, הדממה מדברת את עצמה. עכשיו, זה כאילו אני אגיד, אני מדברת את עצמי. אני, הדממה, מדברת את עצמי. כן? זה יפה גם להגיד את זה.